שלום רב לכולם, זאת אורטל אביזמר. פה אני מקליטה הסבר לגבי מהו שיח אישי. אז כשאני מפרסמת שיש שיח חדש או מדיטציה חדשה, שיח אישי זה למעשה תהליך מדיטטיבי שאני מנחה אותו, על ידי דמיון מודרך וטכניקות נוספות תת-הכרתיות, כולל העברת מסרים סמויים לתת ההכרה, בזמן שבן אדם נמצא במצב של הרפאיה, שנת צהריים, שינה בלילה. השיח עובד יותר כשאנחנו נמצאים במצב של נים ולא נים, זה נקרא, מצב של מנוחה, מצב של גלי אלפא, כי השיח עצמו מכניס לגלי אלפא. אז בעצם זה תהליך מדיטטיבי שאני מנחה, אני יוצרת את התוכן הזה, ברוך השם, על מנת בעצם להוביל את הבן אדם לתת המודע שלו, ושם לעשות איזשהו תהליך של אוטוסוגסטיה. אוטוסוגסטיה זה שכנוע עצמי, שכנוע פנימי, בדבר נושא מסוים. לדוגמה, אם לבן אדם יש בעיות של חוסר ביטחון, חרדות, פחדים, או בעיה של ערך עצמי נמוך, דימוי עצמי נמוך, או בעיות פרנסה, בעיות בזיווג, אז סביר להניח שמאחר ואנחנו מהווים, תת המודע מהווה 97%, כל התודעה שלנו, ואנחנו מדברים רק מתוך 3% מודע, ולפעמים יותר, זה תלוי ברמת המודעות של הבן אדם, אז התהליך הזה בעצם נכנס ישירות למקום הכי קרוב אלינו, לאסנס, למהות שלנו, ושם מתוך המקום הזה משנה את כל השיח הפנימי. זאת אומרת, שיח פנימי זה יכול להיות אמונות מגבילות שנכנסו לתת ההכרה, מזמנים אחרים שבכלל בן אדם לא זוכר. כל מיני דברים שקשורים אולי בילדות או בזמן אחר בכלל, תקופת הנערות, מקום שהוא בעצם התמיע את האמונה המגבילה, התמים את עצמו עליה, וכך בעצם במציאות החיים שלו נוצר מצב שיש לו עיכוב בפרנסה, עיכוב בזיווג, עיכוב בכל ענייני הביטחון, ערך עצמי. התפקיד של השיח למעשה זה לסנכרן בין המודע לתת המודע, לנקות את האמונה המגבילה ששוכנת בתת ההכרה, לשים במקומה אמונה מעצימה, וכמובן ליצור מצב שהמוח מכוות. מכוות זה בעצם כמו שמחברים כמו תקע לחשמל, כמו תקע לשקע, משהו כזה, כן, זה בעצם, אנחנו מכוותים את המוח, כמו ששמים בווייז, זה שהיא כתובת חדשה, וככה אנחנו מבקשים שתת המודע יפעל, ואז בעצם בן אדם במציאות החיים רואה שהמטרות שלו מתחילות לרדוף אחריו, כי נוצרה בהירות במפלסי ההכרה. זה התפקיד של השיח האישי. זכיתי ברוך השם להעביר מעל 300 סדנאות שיח אישי בתהליכים עם לקוחות, מתאמנים חוץ מספריית המדיטציות. יש אותה במגוון נושאים, וכמובן אם יש לכם עוד פרטים חוץ מהקלטת הסבר הזו, אז אני פה בשבילכם. שמי אורטל אביזמר, מאמנת ומרצה להתפתחות אישית, מאמנת להשגת מטרות,